בעקבות סערת החוק הפולני, הזמין היום ראש ממשלת פולין, מתאוש מורבייצקי, עיתונאים ישראלים לשיחה במשרד ראש הממשלה הפולני שבוורשה. ברעיון הוא אומר, במשך שנתיים חיכינו להערות של ממשלת ישראל בעניין החוק הזה, והן לא התקבלו. שמעון ריקלין, אתה עם הדיווח. שלום ליטל, אנחנו כאן בוורשה, סיימנו בדיוק פגישה עם ראש ממשלת פולין במשרדו, אחרי שהוא הזמין אותנו לכאן, קבוצת עיתונאים ישראל, בגלל שבפולין מאוד מודאגים מהמשבר המתפתח בין ישראל לפולין, חשבו שהלהבות ירדו, אבל להפך הם עלו. הרגיז במיוחד את הפולנים הפגישה בין נתניהו לפוטין, כך שפוטין בסיום הפגישה עוד מחנך את הפולנים ואומר להם שאסור לשנות את ההיסטוריה. זה הרתיח אותם, וראש הממשלה רמז שזה אחד הסיבות שלמעשה המשיכו לקדם את החוק. עוד דבר שאומר ראש ממשלת פולין מעניין מאוד, ממשלת ישראל במשך שנתיים לטענתו לא הגיבה לחוק הזה, הם לא קיבלו הערות, יכול להיות שהחוק לטענתו היה נראה אחרת אם הממשלה הייתה מתייחסת לכך. The process of consultation which we thought was quite in-depth because it lasted for almost 2 years was not sufficient enough from the point of view of some of our partners, in particular in Israel, and it's probably better to explain it in advance than to try to sort it out as we are, both parties are trying to do so today. So in general, I think that the both parties discussing the legislation for over the last 18 months. ראינו הרבה רצון טוב, ראינו פתיחות, לא שמענו הסבר מפורט לגבי המעשים של הפולנים. ראש הממשלה ניסה לחדד שהחוק מתייחס בעיקר לאומה הפולנית בשואה, והוא הדגיש שוב ושוב את השואה עשו הגרמנים, לא הפולנים. בינתיים עד כאן, שמעון ריקלין, ערוץ 20, ורשה. כן, ובינתיים הממשלה הפולנית השיקה קמפיין חדש שתומך בחוק הפולני, בסרטון שפורסם תחת ההשטג מחנות המוות הגרמניים, נראית אישה בת 90 שמספרת על חוויותיה ממלחמת העולם השנייה. הנה. Nazywam się Lucyna Adamkiewicz, jestem żołnierzem Armii Krajowej, mam 90, za chwilę 1 lat. Byłam w obozie Auschwitz-Birkenau i w obozie Gusen II. Nie mogłam uwierzyć, jak usłyszałam, że były to polskie obozy. Obozy są niemieckie. Gdybym mogła bić się o prawdę, to bym wyszła z laską, bo chodzę już o lasce. כן, אלירן, ואנחנו מתבשרים שממשלת פולין ביטלה את ביקורו של השר בנט בגלל התבטאויות עבר שלו בנושא החוק הפולני. כן, בנט הוציא היום הודעה לעיתונות שבה הוא מסר על הביקור המתוכנן שלו ביום רביעי לפולין. הוא היה אמור להיפגש שם עם סגן ראש הממשלה, עם שרים, גם עם סטודנטים פולנים, ובהודעה הוא כתב שהוא מתכוון להביע את המחאה שלו על החוק הפולני ושאת ההיסטוריה אי אפשר לשנות. שמעו על זה הפולנים, מאוד לא אהבו את ההתבטאות הזאת של שר החינוך הישראלי, והערב הם מודיעים באופן רשמי, אנחנו לא מוכנים לארח את השר בנט בפולין. הביקור מבחינתם בוטל, בינתיים לא קיבלנו את ההתייחסות של בנט להודעה הפולנית הזאת, בוודאי מחר נמשיך לעדכן. כן, תודה רבה אלירן.